טוב, אז היום זום שבת, זה היום האחרון שלי בבית בעצם, מחר אני חוזר לבסיס ורציתי לבוא לכפר ויטקין כאן, לצלם לכם קצת קליפים ולחבר מהם סרטון. יש לי בעיה עם הכרטיס, זה כמו במצלמה, זה כל הזמן אומר לי שיש לי בעיה איתו וזה פשוט מפסיק לצלם, אז אני מקווה שזה יפסיק לקרות. זה מעצבן, ואני רוצה לצלם איתו כמו שצריך. וזהו, בואו נתחיל עם הפיבל ארד על הלד שם ונראה למה נתקדם. טוב, אני הולך להמשיך לנסות הפיבל ארד הזה בשביל שאני אוכל להמשיך לנסות דברים אחרים אחר כך. חם פה בטירוף ונגמרו לי המים, אז כנראה אני צריך ללכת מכאן עוד מעט, אז אני... מה עוד אני יכול להשיג בשבילכם? שאלתם את עצמכם איך מסיימים רכיבה? ככה. ככה מסיימים רכיבה. טוב, אז זה היה כתרגיל חדש לגמרי בשבילי, שעבדתי עליו עכשיו איזה חצי שעה בערך, אם אני לא טועה. אני מאוד שמח להצליח אותו. ראיתי את זה באיזה סרטון של אנימל. כשאני בבית אני אשים את החלק הזה שראיתי את התרגיל הזה בבית, כאילו מתוך הסרטון. בעצם מישהו עשה את התרגיל הזה בליין, שלפני זה הוא עשה... זה פשוט היה ליין מטורף, זה היה מטורף רצח והייתי בשוק שראיתי את זה, אז רציתי ללמוד לפחות חלק מהליין הזה ובינתיים בואו ננסה עוד קצת דברים, יאללה.